בואו אני אגלה לכם סוד שלאף אחד אחר אין אומץ להגיד לכם. לא המורים שלכם, לא כתוב בספרי לימוד, ובטח לא תראו את זה בבגרות, אבל זה חשוב. אני יודע מה אתם חושבים. מה אם צחקו אליי? מה אם לא יבינו אותי? מה אם יחשבו שאני מטומטם? אני שומע את זה כל הזמן מתלמידים שלי, ואני מבין אתכם לגמרי. אבל תנו לי לשאול אתכם משהו. דיברתם פעם עם מישהו שהעברית שלו לא משהו? צחקתם עליו? ירדתם עליו? או שפשוט הבנתם אותו? המשכתם עם החיים שלכם. בדיוק. הנה האמת. לאף אחד לא אכפת אם אתה עושה טעויות פה ושם באנגלית. כל עוד הם מבינים אותך. ותחשבו על זה בהיגיון. הם לא שופטים אותך בגלל המבטא. הם רוצים לשמוע אותך מדבר בביטחון. אז צאו החוצה, תעשו טעויות ותשתמשו באנגלית שיש לכם. רק ככה משתפרים. תשלחו את הסרטון הזה לחבר שמפחד לעשות טעויות וחייב לשמוע שהכל יהיה בסדר.